וואי, כמה אתה לא רואה את העיניים שלו, תבין, נצא מפה, ככה. רואים. אחי, איך אני מפחד. רגע, חכה, נגיע, אתה לא מגיע. את רואה את זה עוד פעם? בטח נמרח לה בכל הפה או משהו. אוי, יקיר, אני אומר לך יקיר. אייסקרים, אחי. איזה מגיע זה? What the fuck? איך. איזה מזעזעות. אוי, זה ממש מגעיל, כאילו. זהו. אבל ממש ציפיתי ליותר. תעצור. זה לא הסרטון רגע, עם הקיות.